בעקבות הטיפול ההומופתי שאני עברתי, לאט לאט התחלתי לצרף את המשפחה שלי. זה התחיל עם הבן הצעיר שלי, שהוא בן 18 וחצי, שעומד להתגייס. ולמרות אנשים שהיו בהתחלה מאוד סקפטיים ולא ידעו למה הם הולכים, לאט לאט בעלי נכנס לתמונה, ושהוא היה הכי סקפטי בעולם. הוא פשוט אמר יותר מוואו, הוא עדיין ממשיך בטיפול. אמא שלי, שלצערי חולת סרטן בריאה, הייתה גם בין הסקפטים, והטיפול, ברוך השם, ממש עוזר לה. במקום של הכימותרפיה וכל הטיפולים הקשים מתישים את הגוף, זה המקום של ההומופתיה לעזור לה ולהתגבר ולנהל חיים נורמליים. אפילו אחותי התחילה עכשיו עם הומופתיה, וגיסתי, וגם חמותי, כאילו זה משהו משפחתי כזה, שכנראה שזה עובד, זה פשוט עובד.